יש לנו מצווה, הודו לשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, ספרו בגויים כבודו. כתוב שם, אנחנו צריכים לספר, שיחו בכל נפלאותיו. צריך לדבר על ניסים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים כשאדם אוכל ארוחת בוקר, מודה לקדוש ברוך הוא על המזון. לא מספיק להודות על המזון, הוא צריך להודות על ברית, תורה, ארץ ישראל, מלכות בית דוד. למה? כשאדם רואה חיוב להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך להכיר את זה. בחנוכה שרים, מה הוצאו לשואתי? חיל פרעה וכל זרעו ירדו כבד במצולה. מה שייך פרעה לחנוכה? מה שייך המן לחנוכה? רואים מכאן שאם אדם יש לו חיוב להודות לקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך להרחיב את זה. רואים את זה גם מתקנת חז"ל. חז"ל תקנו שאם אדם מגיע למקום שנעשה לו בנס, צריך להגיד ברכה מיוחדת. אם עברו 30 יום שהוא לא היה באותו מקום, אז כשהוא בא מחדש, אז הוא מתרגש. צריך לברך שעשה לי נס במקום הזה, נעשה לו נס במקומות אחרים, אז צריך להודות לקדוש ברוך הוא לא רק על המקום הזה שהוא הגיע אליו, אלא גם להזכיר את המקום השני. למה צריך להזכיר את המקום השני? מה זה קשור לעניין שלו כאן? אלא רואים מכאן, ברגע שאדם נעשה לו נס חייב להזכיר את הניסים שהיו. אנחנו היום, כשרואים את מה שקורה, ברוך השם, עם הטילים שנופלים וכמעט אין נפגעים, צריך להזכיר לנו, א', את עמוד ענן. עמוד ענן, שם התחיל הקדוש ברוך הוא לתת לנו את המכשיר של כיפת ברזל, וזה מנע נפגעים בעמוד ענן. כשלא היה לנו את כיפת ברזל, אז היה לנו את ניסים אחרים. אנחנו צריכים לזכור את מלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ, היה לנו שם ניסים. שם באמת הטילים כן פגעו. היה ניסים אולי יותר גדולים אז. הטילים פגעו, הרסו רחובות, ואנשים כמעט לא נפגעו. נהרג בסך הכל אדם אחד מ-39 טילים שפגעו במקומות יישוב. שם הם פגעו דווקא במקומות יישוב. והפטריות של ארצות הברית לא הצליח ליירט אותם. זה רק, הרבה פעמים זה רק הזיק, זה גרם לנזק יותר גדול. כשיש לנו היום, ברוך השם, את כיפת ברזל, צריך להודות לקדוש ברוך הוא הודעה כפולה ומכופלת. במיוחד צריך לזכור, מה שסיפר לנו הרב גולדשטיין כאן, ששתי בנות חרדיות הם ששידרו את כיפת הברזל. היו שתי בנות מלוסטיק שהן גאוניות באלקטרוניקה, הם עזרו למתכנני המכשיר הזה לעשות את זה. עוד חסד יש להזכיר את הקדוש ברוך הוא, שלא נשכח את זה. היה דיון גדול אם לקחת את כיפת ברזל או לא. בדרך כלל כל המומחים טענו שזה לא כדאי. חבל להשקיע כסף בכיפת ברזל. אני זוכר את הדיונים אז. אמרו שיש משהו אחר, לאמריקה יש דברים אחרים של תותח לייזר, עם זה לעשות את זה. היו נגד כיפת ברזל. מה קרה? היה שר הביטחון שלא מבין בביטחון, שזה לא שייך לו. עמיר פרץ היה שר הביטחון בדיוק אז, והוא לא מבין בביטחון. והוא חשב, אם יש אפשרות לעשות כיפת ברזל, אז ודאי צריך לעשות את זה. אז הקדוש ברוך הוא סובב שההחלטה על כיפת ברזל הייתה דווקא בזמן שאדם לא מבין. למה? כי כל אלה שמבינים הבינו שזה לא מעשי, זה דמיוני. כל הסיפור הזה של כיפת ברזל הוא ממש הצלחה בלתי נתפסת, זה היה דבר דמיוני. אבל הקדוש ברוך הוא מסובב שיש דברים דמיוניים שאחר כך באים לידי ביטוי. כמו שהרמב"ם מביא דוגמה לדמיון פרעה של הבן אדם. הרמב"ם מביא דמיון פרעה של בן אדם, הוא אומר, תראה, הדמיון של בן אדם הוא לא מוגבל, הוא לא הגיוני. יש כללים להיגיון, אדם חושב בכללים של היגיון, אבל בדמיון אדם יכול לתאר לעצמו דברים בלתי דמיוניים. והרמב"ם מביא דוגמה, ספינת ברזל רצה באוויר. תראה כמה שהדמיון של אדם פרוע, שהוא חושב על ספינת ברזל עפה באוויר. והדמיון הפרוע הזה היום ממומש, כולנו ישבנו בספינת ברזל שטסה באוויר. אנחנו רואים שהדמיון של האדם זה לא פשוט כל כך. הקדוש ברוך הוא לפעמים מכניס בדמיונו של האדם דברים, ואחרי זמן זה בא לידי ביטוי. היה סופר, צרפתי היה, שהוא כתב כל מיני סיפורים דמיוניים, ז'ול ורן קראו לו. הוא כתב על טיסה למאדים, הוא כתב על צוללת, בזמנו על כל הדברים האלה חלומות. הוא חלם כל מיני חלומות, ובסופו של דבר הקדוש ברוך הוא אפשר לאנושות לממש אותם. אז מזה אנחנו צריכים ללמוד שהשאיפות של האדם צריכות להיות גדולות עד למאוד, ולא לחשוב מה זה נראה דמיוני, זה לא מציאותי, זה לא נכון.
אדם צריך לשאוף, לעשות, והקדוש ברוך הוא נותן. וזה אחד, וגם כן, כיפת הברזל זה גם כן מלמד אותנו, חוץ מהחסד של הקדוש ברוך הוא שעשה לנו, שזה מגן עכשיו על ארץ ישראל בצורה נפלאה, ואני בטוח שזה יוסיף הרבה כבוד לעם ישראל, כמו שאומר הרב אברמסקי, הסביר פסוק נפלא בזאת הברכה. כתוב בזאת הברכה כך: אשריך ישראל, וזה קצת, אני רוצה למתן פה את הנושא הזה של לכאורה, יש כאן סכנה מסוימת, חלילה, שאנחנו נחשוב, כוחי ועוצם ידי, תראה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כל כך הרבה חוכמה עד שעשינו את כיפת ברזל, וזה מגן עלינו. חלילה, צריך להיזהר מאוד שזה לא יקרה, כי זה היה כישלון של ההצלחות של מלחמת ששת הימים, ואז היינו צריכים לקבל על הראש במלחמת יום כיפור, כדי שנדע שרק הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אז פה אני רוצה כאן לומר מילה אחת על הפסוק הזה, מה שהרב אברמסקי אמר. אשריך ישראל, מי כמוך נושע בשם? רק הקדוש ברוך הוא עושה. אין לנו רישיון עלינו בשמיים, לא על כיפת ברזל ולא על חץ ולא כלום. אנחנו רואים כל הזמן ניסים. כי אנחנו ראינו גם במלחמת המצוות, לא היה כיפת ברזל והיה ניסים. בששת הימים היה ניסים, ביום כיפור היה ניסים. כל הזמן אנחנו מלווים בניסים. איך אמר ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, או שהיה בעוונותינו רחוק ממה שצריך להיות, אבל מי שלא מאמין בניסים בארץ ישראל הוא לא ריאליסט. אנחנו חיים על כל רגע נס. אשריך ישראל מי כמוך נושע בשם. ודאי, הכל זה ניסים. כל מה שאנחנו קיימים פה זה ניסים. נושע בשם מגן עזרך. הקדוש ברוך הוא מגן עלינו. ואשר חרב. המשפט זה חרב. למה צריך כפת ברזל? למה צריך את זה? גאוותך שיהיה לך כבוד. ויקרשו אויביך לך. ואתה לא נותן מתידו. צריך את הגאווה גם כן. למה צריך את הגאווה? כל ההיסטוריה היינו מושפלים. כצאן לטבח מובל. וזה גרם להרבה יהודים לעזוב את היהדות. אדם לא רוצה להיות מושפל. הכוזרי כתב ספר, והשם של הספר היה התשובות של היהדות המושפלת. רב שוקן זה. זה לדת השפלה. מה? עמדת הדת השפלה. כן, הדת השפלה. עם ישראל לא מחק את השם הזה, קרא לזה כוזרי. למה? על מלך הכוזר שבא ורצה להתגייר. אדם לא מוכן להיות מושפל. זה אחד הבעיות הקשות של בן אדם, שהוא צריך את הכבוד העצמי שיהיה לו. ולכן, כתוב פה ככה, אשריך ישראל, עם נושע בשם, צריך לזכור כל הזמן שזה חסד הקדוש ברוך הוא. כמובן, הסברנו כאן שזה גם מסתובב דווקא בצורה בלתי הגיוני, שדווקא שר הביטחון שקבע את הכיפת ברזל היה נראה אז מופרך לגמרי. וככה סובב הקדוש ברוך הוא. צריך שנראה את היד השם בזה. אבל בכל זאת יש לנו גם הצלחה בזה, גאוותך, שיהיה כבוד לעם ישראל. מלחמת ששת הימים שינתה את יהדות רוסיה. היא נתנה להם את הכבוד שניצחנו את הנשק הרוסי, זה היה פירוש אצלהם שניצחנו את רוסיה, לא רק את הערבים אלא את רוסיה, וזה גרם להם לחזרה בתשובה. אסור לנו להתעלם מזה, שכבוד לעם ישראל זה דבר גדול. לכן אומר, אשר חרב, למה צריך חרב? וכתוב גם כן באמת, כתוב בתהילים מה שאנחנו רואים כל דבר. חרב פיפיות בידם לעשות נקמה בגויים תורכות בלומים. למה צריך את החרב בידם? פיפיות בידם. וכדי ברוך עושה את הכל. נכון שזה לא פשוט. צריך מאוד מאוד להיזהר. אז הם מספרים לנו ככה, שארבעה מלכים, וכל אחד ביקש משהו אחר. דוד המלך אמר, ארדוף, אוי ביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותיו. זה הוא ביקש. יהושפט ביקש ארדוף, ואחד אמר, אני אגיד שירה, וחזקיה אמר, אני לא ארדוף, לא אשיג, אלא אמר, אלך לישון. אז ברב דסלר ככה. דוד המלך ידע שגם שהוא ירדוף, וגם ישיג, וינצח, זה הכל הקדוש ברוך הוא. אבל למד ידי לקרב, וזמותי למלחמה, דוד המלך לא חשש. אני יכול ללכת ולרדוף ולהשיג אותם, ואני יודע שהכל אני עשיתי. כמו שחז"ל אומרים, גדול הנהנה מגיע כפיו יותר מירי שמיים. והסביר רב חיים שמואלביץ מה הכוונה. גדול הנהנה מגיע כפיו יותר מירי שמיים. הסביר כך. האדם שהוא ירי שמיים בעל ביטחון, זה גם כן מדרגה, אבל כשהוא עובד,
ועמל, ויודע שכל מה שהוא עשה זה לא כלום, זה רק הקדוש ברוך הוא, זה מדרגה עוד יותר גבוהה, זה נקרא עמל. גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים שלא נהנה מיגיע כפיו. שהוא סומך על הקדוש ברוך הוא, אז זה בהדרגה של ביטחון גדול, אבל הוא עובד קשה, ויגיע, ויודע שהכל לא עשה כלום, רק הקדוש ברוך הוא, זה מדרגה גבוהה. גם פה אנחנו צריכים לזכור, כל הניסים האלה זה ניסים, וזה היה בזכות הקורבנות שנרצחו. למה? כי פתאום יש שאלה גדולה מאוד, הרי הצבא כנראה ידע שהם לא חיים, בגלל הקלטת שלו. בכל זאת ניסו, אולי איזה מין זיק רחוק, אולי משהו נשאר בחיים. והנה, מתברר בסופו של דבר שכבר לא היו חיים, והתפללנו 18 יום, התפללנו, כאב לנו, הצטערנו, ממש עשינו כל מיני פעולות רוחניות. כל זה היה כנראה המטען הרוחני שהיום אנחנו בזכותו אוכלים את הפירות של התפילות שהיה לנו אז. ולכן חשוב מאוד שנזכור את הדברים הללו. שיחו בכל נפלאותיו, הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, ספרו בגויים כבודו. מה? שיחו בכל נפלאותיו, שיחו בכל נפלאותיו. צריך לדבר, צריך לדעת שזה ניסים. צריך כל הזמן לחיות את הניסים, אבל כשחיים ניסים זה לא פשוט. כאן תומתי מכל החסדים והאמת. מה כתוב שם בחז"ל? מה אומר יעקב אבינו? הוא פוחד בגלל הניסים שהיו לו, שמא איבד מהזכויות שלו. למה? כל מי שעושה לו נס, צריך זכויות, ניסים זה לא פשוט כל כך. נכון שיש מדרגה גבוהה, שאצל רב חנינא בן דוסא, כשהוא יודע שאין נס, אצלו מותר, הוא הולך ושם את הרגל שלו בפה הנחש, והנחש מת, הוא בא ואישה מספרת לו על מנחת שלבד תכננה את המבנה של הבית שלה וטעתה בחישוב והזמינה קורות קצרים יותר במלך וכל מה שהשקיע זה לבטלה. הוא אומר, איקו, ירחו הקורות שלך. אצלהם זה באמת אין הבדל בין נס לטבע, שם ומי שמגיע למדרגה כזאת אז כנראה לא נקי מסויתם ויכול גם לבקש נס, כי זה אצלו אין הבדל. הוא רואה בכל דבר את יד השם, מי שרואה בכל דבר את יד השם אז הוא לא מתפעל מהניסים, אבל בכל זאת, נתת נס ליראיך, נס להתנוסס ליראיך. הקדוש ברוך הוא נותן את הנס דווקא ליראים, בעיקר, לא רק בגלל שזכות היראים באים הניסים, שצריך לדעת שבזכות תינוקות של בית רבם, בזכות הישיבות, וזה צריך להזכיר לכל אלה שנלחמים היום נגד תינוקות של בית רבם, שנלחמים נגד הישיבות. תזכרו, אנחנו חיים כל הזמן בנס. נתת נס להתנוסס ליראיך, בגלל יראי שמיים שזוכים להיות בכלל ישראל היום, אבל לתשובה, התינוקות של בית רבן, הישיבות, נותנים לנו ניסים אחד אחר השני. צריך לזכור את זה ולהודות לקדוש ברוך הוא ולהתפלל הלאה ולצפות לישועה. כנראה שדברים גדולים עמיד להתרחש כזה, זה לא נגמר, לא נראה שזה מבצע מסוים ודי. יש לזה כנראה הכנה לדברים יותר גדולים, וכמו שאמר רב חזקאל משנה, אחרי הניסים של ששת הימים, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא עושה סתם את הניסים. הניסים האלה היו להכין אותנו לתקופה יותר גדולה. גם עכשיו, שכל הזמן מצליחים ליירט כמעט את כל הטילים, ואפילו עם טיל שנופל, הוא פוגע קרה שבאחד הבתים הייתה פגיעה ישירה, דווקא שם לא היה אף אחד בבית, הם לא היו בבית. אנחנו רואים את חסד השם, כמו שמלחמת המפרץ, וגם אחר כך הייתה התעוררות גדולה, 70% מעם ישראל אמרו אז שזה היה ניסים, ראו את הנס, לא התכחשו. כמו שהיה אז עיתונאי שראיין אישה שהבית שלה נהרס, היא ניצלה, שאל אותה, מה את אומרת על הנס הגדול שקרה לך? מה פתאום נס? יש כאלה שצעקו שלא רוצים לראות את זה. וגם תמיד יש מי שלא רוצה לראות את האמת. אבל 70% מעם ישראל הבינה שזה ניסים, ו17% הודיעו אחרי המלחמה שהם יותר קרובים לדת. אני מניח שפה גם כן הקדוש ברוך הוא רוצה ברוב חסדיו לעורר אותנו לתשובה. כמו שהיה בימים הקשים שלא ידענו את הסוף של אותם בחורים. אפילו יאיר לפיד אמר שלקחתי את הסידור, חיפשתי את הסידור
של סבא שלי, אין לו סידור שלו. חיפשתי בבית הסידור של סבא שלי שכבר כמה שנים לא לקחתי אותו ליד והתפללתי. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פה מעורר את כולם לחזור בתשובה, והשם יעזור לנו שבאמת כולנו לחזור בתשובה, גם אותם רחוקים, במיוחד עלינו לזכור. אני הזהרתי כבר קודם, בדיוק כשקרה החטיפה, שמתי זאת. באותו רגע שנודע לנו על החטיפה, אמרתי רבותיי, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא מעורר אותם לתשובה. בדיוק באותו יום היה ניצלת אותו איבר בתל אביב, ואז אמרתי רבותיי, תראו איך שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, שובו אחים, שובו. כמו שהבת קול היוצאת מהר סיני, שובו בנים, אז יצאה בת קול נוספת, שובו אחים. ובא לומר לנו, אחים, שלא יהיה לנו מחלוקת חלילה, אחים. צריך שזה יהיה, שנרגיש את הנושא של אחים, וגם כן את הנושא של שובו. אולי נזכיר לעצמנו כמה דברים שכדאי להתחזק. המצב מחייב שמירה משמיים. בואו נבדוק גם את המזוזות מחדש, כי אנחנו יודעים שמזוזה גם כן יש לה כוח לשמור על הבתים. כמו שרבי אמר, היה שם איזה שם של מלך, שכחתי את השם שלו בדיוק, מלך ערבי נתן לו יהלום מתנה, אז הוא החזיר לו מזוזה. אמר לו, אני נתתי לך דבר ששווה מאלפים, אתה נתן לי דבר ששווה שקלים. אמר לו, תשמע, אתה נתנת לי דבר שאני צריך לשמור עליו. זו דאגה חדשה, אני צריך לשמור עליו, אני נתתי לך דבר ששמור עליך. זה פלא שם, שם זה ארדינוס, הוא לא היה יהודי. בכל זאת אמרנו, כנראה זה שומר, ראשי. אז צריך להקפיד על המזוזות שתהיינה כשרות. זו הזדמנות מאוד לחשוב לעורר, מי שלא בדק את המזוזות שלו לפני כן, צריך כל 3.5 שנים לבדוק את המזוזה, 47 שנים, שיבדקו עכשיו את המזוזה. להקפיד יותר בהנחת התפילין, יום יום להניח את התפילין, להקפיד בזה. גם להתפלל תפילה בציבור. להקפיד גם כן על כבוד התפילה, לא לדבר בבתי כנסת. חשוב מאוד עכשיו שאנחנו צריכים זכויות, אלה שלא הקפידו עד היום ודיברו בבתי כנסת, ואני יודע שיש דבר כזה. עכשיו גם כן, לקבוע עתים לתורה, צריך יותר מתמיד. זכות התורה מגינה, הגמרא אומרת שהתורה מצילה ומגינה. לקבוע יותר עתים לתורה, ולא רק זה, יש היום אפשרויות רבות. יש לנו ווקמנים משיעורי תורה, ויש רדיו שאפשר לפתוח טוב במכונית לשמוע דברי תורה. לכוון יותר ויותר את עצמנו ללימוד תורה. שבת מגינה, צריך לשמור את השבת יותר. בעיקר גם צניעות. כתוב, ושם כתוב ככה, כי תצא למלחמה על אויביך שעבר. כתוב, כי השם אלוקיך מתעלר בקרב מחנך להצילך ולתת אויביך בידיך, והיה מחנך קדוש, ולא יראה בך אירוע דבר. זה חשוב מאוד. וחלילה, אם יראה שלא שיהיה בשם מחנך. צניעות, בגדים ללבוש בגדים צנועים, לא מחשופים ולא בגדים לא צנועים, ולהתנהגות צנועה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וגם כן אמרנו, שובו אחים, הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את היראת של שמירת האחדות. התחילה האחדות כשהתפללנו כולנו ביחד, בארץ ובחוץ לארץ, לשלומם של הנחטפים של הידיים שכבר לא בחיים. הייתה אחדות. להמשיך הלאה עם האחדות הזאת. נכון שתמיד בעת צרה יש יותר אחדות, כמו שכתוב, שא פזורה ישראל. שא פזורה הוא פזור, אבל הוא שא. מה זה שא? שא שאתה מכיר אותו לאחד מאיבריו, כל איבריו מוטטים. להתחזק באמונה, לראות את הניסים הגדולים, וזה צריך להביא אותנו גם ליראת שמיים וגם אהבת השם. כשאנחנו רואים איך שהקדוש ברוך הוא ממש מפנק אותנו, בניסי ניסים אנחנו חייבים להיות מכירי תודה. גם יראת השם, הכוונה יראת הרוממות, לא רק יראת העונש, גם צריך לפחד מפחד שכתוב, לא נבראו רעמים, אלא לפשט המומיות שבלב. יש לנו רעמים, המתחים של הרקטות שמתפוצצות, הטילים שמתפוצצים, או אפילו אלה שמיירטים אותם, זה גם כן או מטילי מה, אבל גם מהסירנות. היה לנו
בעבר מישהו שאחד מגדולי ישראל בדור הקודם שאמר שיש 3 שופרות לקדוש ברוך הוא. אני לוקח את הרעיון שלו ומסביר אותם כאן. 3 שופרות יש לקדוש ברוך הוא. שופר גדול זה ביום הוא ייתקע בשופר גדול. שופר. גם כדאי שנזכור, הגימטריה של שופר ושופר, הגימטריה של החטא בעברית, של האי צניעות, של מצעדי התועבה, הגאווה, הממש, בשופר, הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. יש שופר גדול לאדם שכל חייו קודש קודשים, הוא שופר. יש מי ששופר כשר, זה כשמעוררים אותו אם זה שופר של ראש השנה, אם זה מתעוררות, אבל יש שופר פסול. הסירנות למיניהם זה שופר פסול. זאת אומרת, שופר גדול לאנשים, אפשר לתרגם את זה, תמיד אנחנו מתרגמים את זה, עכשיו זה בחודש תמוז. המילה תמוז, בעלי המוסר אומרים מה זה תמוז? תשובה ממשמש ובא זמנה. כל שנה, השנה שמרועמים כאן הברקים והרעמים, לא נבראו רעמים אלא לפשט הבגמיות שבלב. עכשיו הקדוש ברוך הוא מאותת לנו עם רעמים נוראים, אבל גם כן ניסים נפלאים. ברוק ברק ותפיצם. אנחנו רואים את הברקים שלנו, מפיצים את הטילים של אויבינו. שלח ידיך ממרום, תן להצלנו מיד, ובני נחר. עלינו לקחת את הדברים בצורת לבינו, להבין, הקריאה האלוקית, שובו אחים. אנחנו צריכים לעשות תשובה גמורה, להתקרב לבורא עולם, להתחיל גם אולי עם הדבר ראשון. שלא יראה ערווה דבר ושב מאחריך. זה הרי בה התחיל כל העניין הזה של השנה. התחיל באותו רגע שהלכו 2 שרים מהממשלה, 2 שרים בכירים, לכבד את החוטים, שבאו לעשות מצעד גאווה מחוץ לארץ, רחמנא ליצלן, עוד לא היה מצעד כל כך גדול כמו שהיה השנה, שהביאו מחוץ לארץ כל מיני סוטים ופושעים לטמא את ארץ הקודש. ולא ייראה בך ערווה דבר ושם מאחריך. על פנחס כתוב, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי אותם. לא כיליתי, רחמנא ליצלן, כמה זה סכנה עם חוסר הצניעות, שהוא הביא את המדיינית, הקריב אותה. לא קדוש, טוב, לתמת ואת ארץ ישראל. אבו ישראל, כדי ברוך הוא קורא לנו, אבא, ונלמד ונשוב, נעשה את מה שצריך לעשות. הניסים הגדולים מחייבים אותנו עד אין סוף. כך אומר חוק מצרים, חייל שהיה במלחמה, חזר הביתה, כל חייו הוא חייב להיות ברמה יותר גבוהה, להתנהג אחרת. אני שמעתי במו אוזניי את רב חזקאל אייבשיץ. הייתה לוויה, מי שיצא מישיבת פונוביץ', הביאו מארצות הברית אחד מגדולי ישראל שמה, היה מתלמידי ישיבת מיר בשנגחאי. רב חזקאל אייבשיץ, במקום להספיד אותו, הוא צעק, טבע. אתם ראיתם, מי שראה בעיניו ניסים, הם היו בשנגחאי, ראו שם ניסים על ימין והשמאל, אלה שניצלו בשואה, אותם מרביצי התורה של הדור הזה שניצלו בשואה בדרך לא בדרך מופלט, שגם כן היה רצופה ניסים. אתם ראיתם, מי שראה ניסים חייב יותר. זאת אומרת, הם היו צדיקים, היו תלמידי חכמים, כנראה הוא אמר שהם צריכים להיות בדרגה הרבה יותר גבוהה. ואז מתו איזה מספר לא קטן של תלמידי מיר, בגיל יחסית צעיר, לא צעיר ממש, אני יודע, בגיל 60, משהו כזה. אמר, אתם ראיתם, כיוון שראו את הניסים הגדולים זה מחייב, רבותיי, אנחנו רואים ניסים כל רגע ורגע. זה התחיל בששת הימים, עבר ביום כיפור, מלחמת המפרץ, עמוד ענן, גם כן בעופרת יצוקה, 4,000 טילים היו בלבנון השנייה, מלחמת לבנון השנייה, לפני עופרת יצוקה. 4,000 טילים נגמרו לארץ ו-95% נפלו בין הבתים. וזה היה בקריות. בקריות שם אין מקום שבנוי. הקריות זה רבצת בתים, הכל צפוף, והכל נופל בין הבתים במלחמת לבנון השנייה. 95% נפלו בין הבתים. אנחנו רואים חסד השם, ממש כל רגע. אז אנא, ניקח את הדברים, נזכור אותם, נודה לבורא עולם, והכרת אותו בחייבת, נודה ונתחזק. להכיר תודה לבורא עולם על הניסים הגדולים שעשה לנו, ונהיה ראויים בכך.